העסקה ישירה של עובדות הקבלן בישראל זה האיחול הראשון שלי, הפסקה של אלימות כנגד נשים, שוויון לנשים, שכר הולם לנשים, סולידריות נשים. אני מאחלת לנו שהסולידריות תמשיך ללכד אותנו, כי כוחות השנאה וכוחות ההסתה חזקים והולכו והתחזקו, ואנחנו מקבלים את זה בממשלה ובכנסת הימנית. האתגר שלפנינו הוא מאוד מאוד קשה, ומכריח אותנו להמשיך ולשתף פעולה ולעשות עוד פעולות. היום התלכדו פה כמה ארגוני נשים וכמה ארגוני עובדים, ואני רוצה לראות יותר מההפגנות האלה ולחזור פשוט לרחובות המחאה, לא להישאר בבתים ובבתי קפה. אני רוצה לבטל את הוועדות להפסקת הריון ולהכניס הפסקות הריון לסל התרופות. זה מבחינתי שני הדברים העיקריים.